לשבת פה או לעמוד עכשיו? אה? אל תדאגי, זה לא סדר. לא, זה טוב, זה חשוב. אנחנו רק עם הקשרים. אז זה ברור אותו? כן. את עכשיו יושבת. יושבת, שלום, יושבת, יושבת, יפה. למה את יושבת? שאלה, את יכולה לעמוד עכשיו? כן. אז למה את יושבת? אם הייתי עומדת, היית אומרת למה אני עומדת. נכון, החיים קשים. זה אני עושה את זה. נכון, החיים קשים, אבל זה לא עולה למה ששאלתי. אני שואל למה את יושבת. תעני, מה את חושבת? אינסטינקטיבית, עכשיו בעליך בת תגידי למה את יושבת, מה את עונה לו? כינוח. כינוח, נכון, יפה. אוקיי, נוח לך. עכשיו, את יכולה לעמוד בכל זאת, למרות ש... עכשיו, נוח לך לשבת, נכון? אבל את יכולה בכל זאת להחליט לעמוד? כן. אז למה את לא עומדת? אני יכולה לעמוד, הנה. הנה, מדהים. אז למה? יפה, עכשיו את עומדת? כן, אני לא רוצה להגיד. למה את יושבת? לא, היא בדקה שהיא יכולה לעמוד, נראה לי. זה כבר עשית לנו ספק, אולי אפשר לעמוד, רגע. כן. עכשיו, זה השיר לשבת לקום, לשבת לקום. ויש לנו גולם במעגל שבסוף לא יודע למה הוא יושב, אז הוא לא יושב. טוב, עכשיו תסבירי לי למה את יושבת, לא הבנתי. כי זה יותר נוח לך לשבת? לא, אין סיבה. מה זאת אומרת, אין סיבה? יושבת, כן, יושבת. את בוחרת כרגע לשבת? את חובה שאת יכולה לבחור לעמוד או לשבת? כן. בסדר, אז למה את בוחרת לשבת? זה גם תשובה, אין סיבה. אבל אם אין סיבה, היא לא הייתה צריכה להגיד שהיא בוחרת. אני לא התווכחתי איתה. אני גם יכול להגיד שהיא סיבה. תעצור, היא אמרה אין סיבה. התווכחתי איתה על זה? לא, אני שאלתי אותה אם היא בוחרת. לא, אתה שואל... היא אמרה אין סיבה. היא אמרה אין סיבה. אמרה אין סיבה, נכון? כן. אז שאלתי אותה, את בוחרת? כי אם אומרת שהיא בוחרת, לא יכול להיות שהיא חובה שאין סיבה ובכל זאת היא בוחרת. מה זה נקרא בוחרת? מה זה בוחרת? כתוצאה מזה. אם זה אין סיבה, אז מה זה קשור אליך בכלל? אני חובה שאני יכולה לעמוד או לשבת, כאילו יש לי... יפה, אני בעדך, תמור. אני שם מסקרן אותי. למה את יש? למה את בוחרת לשבת? למה? מאיזה סיבה? אין סיבה. אין לך סיבה למה את בוחרת לשבת? סתם פתאום בוחרת לשבת? אני יודע. לכן אני שואל למה. אז למה בכל זאת את בוחרת לשבת? מה להגיד? מה שאת חושבת? למה את בוחרת לשבת עכשיו? כי זה נוח. מדהים. זה מה שאומר. את יכולה לבחור לעמוד למרות שזה לא נוח. כן. אז למה את בוחרת להקשיב לרצון שלך שיהיה לך נוח? למה את בוחרת להקשיב לו? כי יכולה לבחור לא להקשיב לו. כן. אז למה את בוחרת להקשיב לו? אני דרך אגב בעדך שלא יהיה לך ספק. אני אומר אם זה נוח, תקשיבי לו. אני בעדך. אני רק מנסה להבין למה. למה את מקשיבה לו? למה שאני אקשיב למשהו שלא יהיה נוח? אני לא יודע, אני רק שואל. לא הבנתי. אז את כרגע בוחרת, למה לא בעצם? למה שאני... לא יודע, אני לא יודע. למה שיהיה לי לא אחרי... אני לא יודע, אני שואל. אני רק שואל. אז לא הבנתי, אז למה כרגע... אני מעדיפה פחות לסבול. עכשיו, זאת אומרת שאת מעדיפה פחות לסבול ולכן את יושבת. אבל אם את יכולה לבחור בכל זאת לעמוד, להגיד, זה יותר נוח לשבת, כי ככה אני סובלת פחות, אבל בכל זאת אני רוצה לעמוד ולסבול. את יכולה לבחור לעמוד ולסבול? כן. אז למה את בוחרת לשבת ולא לסבול? למה? איזה סיבה? כי אני לא רוצה לסבול. אני הבנתי, אבל למה? לא, אבל למה את בוחרת להקשיב לזה? אבל למה את בוחרת להקשיב לזה? כי אני לא רוצה לסבול, למה שאני אסבול? אבל השאלה, את לא רוצה לסבול? לא. אם תעמדי, תסבלי יותר? כן. עכשיו, האם זה, מה אמרנו? אמרנו שאת לא רוצה לסבול, זה עובדה קיימת, נכון? אם תעמדי, תסבלי יותר, גם זה עובדה קיימת. עכשיו, האם זה שאת... שאם תעמדי, תסבלי, וזה שאת לא רוצה לסבול, האם הדבר הזה מחייב את זה שעכשיו תשבי, או שאת יכולה להגיד, תראה, לעמוד זה לסבול, ואני לא רוצה לסבול, ובכל זאת, אני עכשיו רוצה לבחור לעמוד. את יכולה לבחור לעמוד בכל זאת? כן. איך? אבל זה לסבול. אז איך את יכולה לבחור? את באמת יכולה לבחור לעמוד?
אבל זה לסבול. אז איך את יכולה לבחור? את יכולה להתעלם מזה. תגיד, תראה, זה לסבול, אני לא רוצה לסבול, ולעמוד זה לסבול, ובכל זאת אני רוצה לעמוד, נכון? אז למה את לא עומדת? אז למה את מקשיבה לרצון שאומר לך לא לסבול? ולשבת, למה את מקשיבה לו? אין לי תשובה. מה זאת אומרת, אין לך תשובה? אני לא יודעת. את לא יודעת? אוקיי, עכשיו אני אשאל אותך עוד פעם. את יושבת? כן. את יכולה לעמוד? בהיגיון. כן. את בוחרת עכשיו לשבת? מה זה נקרא בוחרת? מה זה בוחרת? מה זאת אומרת אני בוחרת? תסביר, מה זה בוחרת? שאני לא עומדת, אלא יושבת. תראו, אני רוצה להסביר לך משהו. יש, מה זה אני בוחר? יש, אני בוחר פירושו, אני חווה שאני רוצה את הפעולה. אני מסכים איתך שאתה רוצה את הפעולה. דוגמה, אני עכשיו יושב כי אני רוצה לשבת. עכשיו, השאלה היא האם אתה חווה שאתה בוחר את הרצון הזה? האם אתה בוחר את השליטה? האם אתה יכול לשלוט? החירות היא ברצון. החירות היא ברצון. החירות היא במה שלפני הרצון. אני לא בוחר. אתה תתרכז. לא אכפת לך מה היא אמרה, אני כבר שללתי. אמרתי, חירות היא לפני. אנחנו ברצון? אמרתי, לפני הרצון. לא אכפת לי מה זה הרצון. אמרתי, לפני הרצון. לאיפה הגענו בעצם? את מבינה למה אני אומר לך שכשאת אוכלת, למה אני אוכלת? לשאול את זה? את מגלה שיש מאחורי זה משהו מאוד, מאוד רציני. עכשיו, כשאת הולכת לשלח, את מכירה איזה פרופסור בעולם? מכירה? פרופסור? כן. את לא מכירה. שנייה, את לא מכירה. את מכירה מישהו שחושב שהוא חכם כמו פרופסור? או שהוא חושב שהוא חכם כמו חצי? או יותר מפרופסור? אז תגידי לו, תקשיב אדון פרופסור. אני מכירה בכך שאתה פרופסור למרות שאין לך תעודה. תעשה לי טובה, תסביר לי למה אתה יושב. זה הכל. כל מה שהוא עונה לך, את אומרת לו, רגע, אני מקבל, אתה יכול להתנגד לזה? אז למה אתה בוחר להקשיב לזה? הבנו את הסבב הזה? כן, הבנתי, בעצם הרצון זה שהם מקובלים. לא אמרתי כלום, אני רק אמרתי שתשאלת לך למה אתה יושב. בסדר, אבל המסקנה היא ש... כי אתה לא המניע הראשון. אין שום... לא, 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 אין מסקנה. המסקנה היא שאתה צריך להתבונן. בסדר, לא, אבל יש פה איזה סוג של איזה... התקדמות, זאת אומרת, אתה אומר, וואלה, אני בוחר דברים, אבל כל הבחירות שלי מנובעות מהרצון שלי, ואת הרצון שלי אני לא בוחר. וגם אם אתה בוחר אותו, זה הוא בחר אותך, הוא יחליט לך שתרצה. זהו, אני פעם לא בחוויה שדווקא לא יודע, דווקא אני חושב ש... כן יודע כזה. למה אתה יושב? אני אומר לעצמי, אז זהו, אני אומר... אתה עכשיו יושב? כן, לחשב. אני אגיד לך מה אני חובד. כן. אני אומר, אם אני יושב, אז בעצם, נגיד, אני יכול לפעור לעמוד, אז את זה אני לא בוחר. לא משנה, תמיד אני אמצא בחוסר בחירה. אתה כרגע חווה בחירה? לא. למה? כי אם אני יושב, נגיד, אם אני מתנגד לזה ואני עומד, אז למחשבה הזאת, להתנגדות, אז לזה אין לי בחירה, לא משנה, תמיד עוד בזו וזה אני בחוסר בחירה. זה מה שהוא אמר קודם. כן, מה? כן, שזה הרצון מתחלף. טוב, הבנו את העניין. אבל זה, אז יש כמה מבחירה... רגע, כל כך הגענו ולא יודע. עכשיו, אני רוצה לתת מילת סיכום על הנושא, כן, מה? אבל בסדר, אני גם התקדמתי, אני יודעת שאין לי בחירה, אבל אני בוחר... רגע, הגענו לזה, הגענו ולא יודע. אתה בטוח שאין לך בחירה? כן. אולי יש לך, אתה לא יודע. תוכיח שאין לך. אני מרגיש שאני מחפש, אבל את האפשרות לצאת מהמיקוד הזה, שאין לי בחירה. אולי יש לך, אתה לא יודע. אתה יודע מה אתה תהיה בטוח? רק שתבין מה באמת קורה שם. עד שלא תדע בדיוק, יש על זה פרק אחר שגם אותו קראנו, עד שלא תדע בדיוק למה זה קורה, לא תדע האם אתה בוחר את זה או לא. כן, כאילו כמו שבן אדם מאופנת, אני מרגיש שבן אדם מאופנת, ואני מבין לזכר מתי יפנתו אותי. האם יפנתו אותך? אולי אתה בוחר להסכים לו שיפנת אותך? יכול להיות שאתה מתנהג כאילו אתה מאופנת, ואתה לא מאופנת. יכול להיות. אתה מרגיש את זה, אתה מכיר את זה שלפעמים אתה משחק, מישהו מנסה לעבוד עליך, ואתה עושה, אתה אומר לו, בוא נגרום לחשוב שהוא עובד עליי. כן, נגיד. כן. אולי אתה כל כך מפנית את עצמך, אבל אתה בוחר, אולי אתה משניע, אופ, יכול לא, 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 לא לעשות הפוך. יכול להיות שזה, יכול להיות גם שאתה הפנית את עצמך, שאתה... כל מה שאני בעצם, מה? מה אתה חושב? שזה שהוא חווה שאין לו בחירה, זה לא אומר שאין לו.
יכול להיות שיש לו, והוא לא זה שיש לו. אבל הוא לא הגיע לחוסר בחירה, הוא הגיע, אני לא יודע. יש הבדל. ידידי המלומד. לא, אני מתנדב. רגע, הוא אמר קודם שהוא לא יודע, עכשיו הוא אמר שאין לו. הגעתי לזה, הגעתי לזה. איך הגעת לזה שאין? כאילו, בוא נמצא מספיק פנימה. בתחושה, בחוויה. צריך להסביר את זה, אין מה שאתה יודע, צריך להסביר, מישהו אומר, ירד אותי. אין דבר כזה. גם אתה חושב ש... אתה צריך להזיק את ההבנה הזאת, כי התחושה, התחושות מאוד מלכות, אתה צריך להבין למה. זה גם אופציה אולי. כל מה שבוא נסכם, תתרכזו משפט אחד, תתרכזו. נסכם את זה. בן אדם שואל הרבה שאלות בחיים. למה העולם קיים, למה הייתה השואה, למה זה, למה זה, ואין לו מושג למה הוא יושב על הכיסא. זה הכי מצחיק. כן, אבל אני זה שיכול לצחוק. אני אתן תשובה. אנחנו בדרך. אז עכשיו... תשובה. טוב, אנחנו נעשה הפסקה ונמשיך.